מהפועל רמת גן יש מטרה לברוח מהתחתית. דוד מנגה איבד מעט מהחדות לאחרונה ולא כבש כבר 5 משחקים. בצד השני ירו בלו חוזר לחושר ומקבל את הקרדיט בהרכב. כדור חוץ של סכנין. אלי אופמן מנסה להגיע קסום, קצת נחסם על ידי אוננגה. הנה עכשיו הפועל רמת גן, זגורי, זנדברג, לא טוב, זה שוב סכנין, חלד חלילה, הקשר האחורי של הקבוצה. קסום נמצא לידו, אבל חלילה עדיין לא מוסר. מנסה להכניס כדור לתוך הרחבה, גם מצליח, אבל שום דבר לא יוצא מזה. אולי עכשיו מרחוק, הביתה הזאת נעצרת אצל ארקין, וירו בלו לא מצליח להפקיע. הניסיון הראשון במשחק אחרי 3 דקות של בני סכנין, הצירה יפה מאוד של השוער ארקין. ירו בלו את הריבאונד לא מצליח לשים בפנים. כדור הקרן של סכנין עולה באוויר, עכשיו נגיע פעם אחת לאחור, והנה יש לנו 1-0! שימון ארוש מצליח לכבוש ומרים את הקהל של סכנין באוויר. איזו פתיחה נהדרת, כדור קרן עולה באוויר, אף אחד מהשחקנים של הפועל רמת גן לא עוצר את ארוש, אף אחד לא שומר עליו, הוא מקרוב, הוא דוחסם פנימה. 1-0 לבני סכנין. 23, שימון ארוש. זנדברג. כדור למרכז, טוב מאוד, אין שם נבדל, אולי נראה את השוויון של הפועל רמת גן, אבל הכדור הזה לא נכנס. איזו החטאה, ארקיפוב. 33 דקות במשחק, כדור קרן לזכותה של הפועל רמת גן. מנגה, שוב מקביע, קצר, זנדברג נוגע פעם אחת, זה הולך פנימה, יש שם שער עצמי, 1-1, הפועל רמת גן חוזרת, וכובש השער, הוא לא אחר מאשר ירו בלו. דקה 38, עוד כדור קרן לזכותה של הפועל רמת גן, מקודם זה נגמר בגול, וכמעט גם עכשיו, אולי בכל זאת, הנה עכשיו בהרחקה. שתי הזדמנויות גדולות להפועל רמת גן. גם מיכאל זנדברג, גם ארקיפוב, אף אחד מהם לא מצליח להפקיע. מקסים ג'וס לידו, עדיין חמד גנאים. עכשיו באה המסירה, דוד טוב עובר יפה. הנה ההזדמנות שסכנינו לעשות שער שני, וזה ברשת לא! זה במשקוף! איזו החטאה! ירו בלו! עובר יפה על אבו סלח. אין שם נבדל, ההזדמנות עכשיו של בני סכנין. אלי אוטמן, לאמצע, נגיחה, זה הלך החוצה. ההזדמנות שם של אחמד קסום, אבל הוא לא מגיע טוב לכדור. מנגה עם הנגיעה הזאת, וזה נכנס פנימה, ישר! אוננגה, 2-1 להפועל רמת גן בדקה 78. חצי שעה במחצית השנייה לא ראינו שום דבר, אבל עכשיו זה סוף סוף נכנס. מנגה עם הכדור הזה מגביע אותו, אף אחד לא שומר את הבלם של הפועל רמת גן, ומקרוב הוא בועט, לקנדיל אין סיכוי. הפועל רמת גן 2, סכנין 1. והנה שריקת הסיום של איתן תבריזי, אחרי 3 ניצחונות בני סכנין נעצרת, והפועל רמת גן לוקחת את 3 הנקודות עם 2-1 בבית.